אני מתחילה עם כל ראש שיש לכם, שהוא ממש ראש סיכה. זה ראש יהלום, אז הוא קצת יותר חלש בשביל לעשות את העבודה, וזה ראש קרבייד, אז זה אמור לעשות לי את זה יותר מהר. אז בעצם זה לא משנה איזה ראש אתן עובדות, העיקר שהוא יהיה סיכה ושהוא יוכל לעשות לנו חור. המהירות לא נמוכה, גם לא גבוהה. עכשיו אני בוחרת את המיקום, כי אני רוצה להלביש כמה חרוזים ולא חרוז אחד, ואני מתחילה לעשות חור. אני רוצה תעשי זום. יופי. אתן רואות? עשיתי חור. עכשיו אני אגדיל אותו קצת. בהתאם לחרוז שיש לי. עכשיו, במקרה הזה, אני רוצה להלביש כמה חרוזים. כזה כיף שאין גבול לאומנות וליצירתיות בציפורניים. הקישוט הזה זה משהו שעשיתי לפני בערך 13 שנה. יצאתי עם סדנת גימיקים בארץ של חרוז בציפורן, מים בציפורן, וסוג של אקווריום נצנצים שהופכים את הציפורן והכל זז. וזה כל כך מיוחד, לא כל אחת כמובן אוהבת את זה, אבל זה בהחלט משהו שלא רואים כל יום, ובא לי ככה להחזיר את זה. אני מתארת לעצמי שאיריס, מי שעוקבת אחריי, איריס תהיה מאושרת לקבל ציפורן כזאת. זה הכי יפה לעשות את זה על ציפורן ארוכה, אבל אפשר גם קצרה עם חרוזים יותר קטנים. אז אני מגדילה, כי אני רוצה להכניס כאן 3 חרוזים, ולכן אני אעשה חור שהוא קצת יותר גדול, שהכל ייכנס. עכשיו אני עושה את זה על ציפורן שלקוחה חזרה למילוי. לפני שאני עושה את המילוי, אני עושה את החור. אני משתדלת לדייק גם משני הצדדים. אני יודעת שזה נראה מזעזע, אבל חכו, תראו כמה זה יוצא בסוף יפה, גם עם הקישוט על הציפורן והצבע. ואני אלביש על זה את החרוזים. טיפה אני צריכה לפתוח יותר מכאן. אוקיי. עכשיו אני מכינה בצד כבר אבקת אקריל ונוזל אקריל, ואני לוקחת קצת מהאבקת אקריל שתשמש לי סוג של דבק, שזה יישב עד שאני אבנה. אני שמה קצת פה וקצת פה. ואז זה יושב ולא זז לי. עכשיו אני אתחיל לבנות את הציפורן. אני
open, I feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because ציפורם כדי לשמור על, על כל העבודה הזאת, אז זה לא בעיה, אני אחרי זה משייפת. תראו איזה מדליק, אני אעשה רגע הפוך, תראו איזה יופי, הם זזים, איזה מדליק. אז מה שאני עושה בעצם, אני חי את כל ההר הזה ואת כל הגבעה הזאת ועושה את העיצוב לציפורם, פשוט מתעלמת מהחרוזים. אתן רואות איך אני מצלמת? ככה, זה לא נוגע בכלל בחרוז. אתן רואות, אם אני אצטרך אני אעשה גם ככה, ואחר כך עם הפצירות אני אחטב, אני אישר את הכל. אני עוברת לפצירות, ככה פצירה קצת יותר חזקה. לוקחת את מגי, מה? כל הבטן רואים? מה אני יכולה לעשות? השמנתי. מה אני אעשה? השמנתי. טוב, ענת, אנחנו באמצע סרטון. אלכוהול, מעט אלכוהול. וזהו. עכשיו, מה שאני הולכת לעשות, זה לייפות את הציפורן ולהראות כמה זה מיוחד. תראו איזה קטע, אני מסובבת את זה. איזה קטע. כמה התגעגעתי לזה? לשטויות האלו על הציפורן. טוב, אז בואו נתחיל, נקשט את הציפורן הזאת. מה מצחיק אותך? לא, את יודעת שאת ממש מפגרת. מה, הבטן קטסטרופה? את רוצה להגיד לי שבמקום לראות את הסרטון הם הסתכלו על הבטן? רוב הסיכוי. אז זה לא מעניין אותה מהבטן. רק אותך מעניין את הבטן שלי. גם את יודעת מה? מין הנימוס? כן. לא להזכיר את זה בכלל. לא להזכיר. איך את אוהבת? איך את אוהבת? בנות, תראו, אני תמיד עושה ככה, אני בודקת שהם באמת משוחררים ושהכל בסדר. זהו. יאללה, בואי נקשה. Collide.
feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because make it last.